4 חודשים שאיבדנו לוחמים, מפקדים, טובי בנינו, במלחמה הכל כך צודקת הזאת. אבל אתמול זה נשבר. חייל שלי נהרג. בר כוכבא של ימינו, כך הספידו אותו חבריו של רב סרן יצהר הופמן, מפקד ביחידת שלדג. אנשים יקרים, יש לכם את הזכות לעמוד פה ולהיפרד מבר כוכבא של ימינו, ממאיר הר ציון של ימינו, ממרדכי הנלביץ' של ימינו. כזה היה יצהר, מנהיג, מפקד, לוחם, עז נפש. בנוכחות אלפים הובא היום למנוחות הופמן, בן 36, שנפל אתמול בהיתקלות עם מחבלים בצפון רצועת עזה, במהלך עוד פעולה נועזת שעשה עם לוחמיו. אתה עבורי דמות מופת, התגלמות המפקד הישראלי, מנהיג ערכי שמשלב יכולות פנומנליות עם קריזמה מדבקת וסטנדרטים בלתי מתפשרים. יכולות מבצעיות ייחודיות קיימות היום ביחידה ובצה"ל לזכותך. הופמן הוביל את לוחמיו בלחימה עיקשת במשך 3 ימים בקיבוץ בארי, וב9 ימי לחימה נוספים בקרבות בבית החולים שיפה ברצועת עזה. מבצע סופר חשוב, אולי הכי משמעותי שהוצאנו עד עכשיו במלחמה, צה"ל, מבחינת יעדים ערכיים. פשוט נעשה אותו כמו שצריך, אין כוח יותר מיומן מהכוח הזה לבצע את המשימה. קיבלתי. לפני כחודש נפצע ברגלו מירי והתעקש לשוב ולהילחם בתוך עזה. בקשר שמעתם כוח מיחידה אחרת שנכנס להתקלות קשה בגזרה סמוכה. בלי להסס, לקחת את הצוות ותפסת פיקוד על חיסול המחבלים וחילוץ הכוח שנתקל. כמה אומץ וכמה רעות צריך אדם כדי להחליט לרוץ אל מול האש, כדי לחלץ אחים לנשק שמעולם לא פגש קודם לכן. רב סרן הופמן הניח אישה ו2 ילדים בארי והראל. טרם נפילתו החליט לחזור לשירות קבע. עכשיו כשהתחלנו את תהליך חתימת הקבע, הדבר היחיד שהיה לך קשה איתו זה המרחק מהילדים. אמרת לי שכשאתה חושב על זה הבטן שלך מתהפכת. אבל מצד שני לא ראינו ברירה אחרת. לא יכולנו לבחור אחרת. אמרנו שהחיים שהיו לפני 7 באוקטובר לא יכולים להמשיך כפי שהיו. האויב המר הזה לא ישבור אותנו, מהעם שלנו, כולו, מההנהגה ועד אחרון האחוזים, בקשה אחת לנו אליכם, אחדות ולכידות בתוכנו. בשם יחידת שלדג, צה"ל ומדינת ישראל, אני מצדיע לך.